שלום, היום נרצה לראות איך מתכננים מערך של מחלקות של קלאסים על מנת לממש use case אחד שהגדרנו בשלב הראשון של פרויקט. בעיקרון מה שאנחנו רואים כאן זה אוסף המחלקות כדי ליישם use case אחד. אנחנו מחלקים את המחלקות האלו לארבעה סוגים. בצד שמאל מחלקות שנקראות boundary, סוג ראשון של מחלקות שנקראות boundary, נקרא stereotype, ששייכות לסטריאוטייפ של boundary, שהן למעשה המחלקות שמדברות עם העולם החיצון. בעיקרון בדוגמה הזאת זה חלון input וחלון output, ובאופן כללי יותר זה יכול להיות מחלקות שמדברות גם עם web services, כלומר עם מחשבים אחרים, או עם דאטאבייס, מה שלא יהיה. באמצע יש לנו את הקלאס שמנהל את התהליך, ואנחנו שמים אותו בסטריאוטייפ control. בהמשך, אני קופץ רגע לסוף, יש לנו מחלקות שמייצגות את האנטיטיז השונים שיש לנו במערכת. זה יכול להיות נורא בחנות, זה יכול להיות המוצרים, זה יכול להיות העובדים, כאשר כל אובייקט כזה מתאר אחד, ישות אחת, וזה בהחלט קשור למה שלמדנו בנושא בסיסי נתונים, גם שם דיברנו על אנטיטיז. אלו האנטיטיז שמגיעים מהדאטאבייס בדרך כלל, וכל אחד כזה מייצג שורה בדאטאבייס. קבוצה של ישויות כאלו שהן בעצם תוצאה של איזושהי שאילתה, SQL, למעשה מאוגדות ברשימה או במושגים של שפות תכנות זה נקרא record set, רשומה או קיצור record set. record set, אנחנו נקרא לזה list manager, יש לנו מנהל של record set, של קבוצת או רשימת ישויות, והם שייכים ל-stereotype list manager. אז בעצם יש לנו 4 שכבות במובן מסוים, כאשר מי שמנהל את העניין, המנהל הראשי נקרא לו, זה הקונטרול, ואפשר להגיד שגם list manager, גם מתוך השם שלו, הוא סוג של מנהל, הוא מנהל את אוסף האנטיטיז מהסוג המסוים, והוא אוקיי, אז בוא נראה מה כל אחד מהם יכול לעשות. אז פעולות אופייניות של חלון ומתודים אופייניים של חלון זה לפתוח אותו, לסגור אותו, לעשות לו setting של איזשהו פרמטר כדי שהוא ידע מה להציג, וכשהוא מסיים יש לנו מתודים שמאפשרים לנו להוציא ממנו ערכים שהמשתמש בחר במסך. למשל אנחנו מציגים לו רשימה של סטודנטים או רשימה של קורסים, משתמש בוחר, ואנחנו מתוך הקונטרול יכולים לשלוף איזה מרצה הוא בחר, או איזה קורס הוא בחר, או איזה תלמיד הוא בחר. אז אלה יהיו המתודים של חלון. בכיוון השני של האוטפוט זה יהיה די דומה, open ו-close, וכמובן להעביר לו פרמטרים כדי שהוא ידע מה להציג. כמובן, מי שמנהל את החלונות האלו זה הקונטרול, שהוא מפעיל את ה-use case. יש לו בדרך כלל מתוד שאומר, אוקיי, מתחילים את ה-use case, ואחרי זה לפי הפיצול שעשינו ל-use case, עם include ו-extend וכל הדברים האלה, אנחנו יכולים לחלק את הביצוע של ה-use case לתת סאב מתוד, תת מתוד שקראתי להם פה, do use case סאב 1, do use case סאב 2. עכשיו, כדי, מה שבדרך כלל הקונטרול עושה, הוא מביא נתונים שנמצאים בדאטאבייס, והצורה שבה הוא יעשה זה יהיה באמצעות איזושהי נקודות בסגנון של לחפש משהו, להביא את כל
כל הקורסים שיש, או להביא איזשהו מבחר שלהם. אז כל השאלות, כל הפקודות האלה, כל המתודים האלה, הם למעשה, חלקם יכולים להיות מתורגמים לשאילתה בדאטאבייס, שמביאה את מה שקראנו הרקורסט, ומייצרת את הרקורסט כאן, וחלקם הם כאלה שעובדות על הרקורסט שכבר הגיע. זאת אומרת, אחרי שהבאנו את הרקורסט, אנחנו יכולים להוסיף מתודים שעוברים בלולאה על הרשומות, או האובייקטים בעצם שהבאנו, ומוציאה מהם איזושהי אינפורמציה. זאת אומרת שלמעשה הפעולות שיש לנו כאן על הליסט מנג'ר הן פעולות שלמען האמת לאו דווקא קשורות רק לקונטרול הזה, אלא כל פעולה שאנחנו רוצים לעשות על קבוצה של קורסים, אנחנו נרצה לשים אותם בתוך הקלאס הזה, ובעצם הקלאס הזה ישמש אותנו גם בתרחישים אחרים, כי אנחנו מרכזים פה את כל הפעולות שאנחנו עושים על קבוצה של ישויות מסוג מסוים, או למשל הקבוצה של קורסים. וזה כמובן מייצג לנו קורס בודד למשל, ואז המתודים שיש פה בדרך כלל מתודים שתביא לי איזשהו ערך מסוים, או לבצע איזושהי בדיקה על הישות עצמה. למשל, האם הקורס הזה הוא בעל תכונה של מהם דרישות הקדם של הקורס הזה, כל מיני דברים שהם בעצם ידע שהוא רק של הישות הזאת, או ידע שאנחנו יכולים לחשב מתוך נתונים של הישות הזאת. אז את הפונקציונליות הזאת, או את הידע הזה, נרכז במתודים של entity בודד. אז זהו, אז זה התיאור באופן כללי.